ערב טוב. לא יודע על מה לדבר, על צבא העם, על מילואים, על מה... מה שאתה רוצה. אוקיי, מה שאני רוצה. אוקיי, נדבר על פסח. שוב פעם ערב טוב, אני פה מדבר בעיקר עם הכובע של הצבא, למרות שאני פה גם עוסק בחצי כובע כחוקר. ויכול להיות שאני אגיד מספר אמיתות שלא היו מקובלות פה לאנשים, אבל לפחות החיבור לעובדות אני חושב שהוא יותר תקף. המציאות משתנה לפי המשיח, לפי תומו או לא לפי תומו, העובדות לפחות אנחנו יכולים לומר שהן בדרך כלל הן אובייקטיביות. אז כמה מילים כלליות על מערך המילואים. א', עוצמה של מדינה בודקים בעיקר לפי פלטפורמות היסוד שלה. ולצה"ל יש 4 פלטפורמות יסוד, או יותר נכון 5 פלטפורמות יסוד. אחת זה מטוסים, 2 טנקים, 3 אוניות, 4 יכולת מודיעינית, ו5 ההון האנושי והטכנולוגיה שלו. זה בעצם מרכיבי העוצמה של צבא הגנה לישראל ושל מדינת ישראל. ואנחנו כולנו כמהים לשלום וכולנו רוצים שלום, אבל משום מה בכל שבוע אנחנו מקבלים תזכורת אחרת למה בעצם קובע את הגורלות בעולם הזה. מה גורם למדינה כמו אוקראינה לעבור את מה שהיא עוברת? מה גורם למדינות כמו סוריה לעבור את מה שהיא עוברת? וכנראה שלא נמלט עדיין מהבנה שמרכיב ההרתעה ומרכיב הכוח והיכולת שלך לשמור על עצמך ולהגן על עצמך, בין אם אתה צודק בדרכך הליברלית ובין אם אתה לא צודק בדרכך הליברלית, המרכיב הזה הוא מרכזי. ולכן מערך המילואים, שהוא בעיקרון מאות אלפים בצבא הגנה לישראל, לעומת מערך הסדיר שהוא עשרות אלפים בלבד, ובחיל האוויר מערך המילואים הוא יותר גדול מהמערך הסדיר. מי שיודע, הרי מילואימניק בחיל האוויר טס פעם בשבוע יום טיסה. זאת אומרת, רוב טייסי צה"ל שעובדים ביום יום הם טייסים במילואים. ומערך המודיעין עשיר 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 באנשי מילואים שהם בדרך כלל גם יותר טובים בגלל הבגרות שלהם וחלק מהם גם בגלל המקצועיות שלהם שרלוונטית לנושא המודיעין. לכן חלק גדול מעוצמת היסוד של צה"ל היא היותו מערך מילואים. נאמר פה קודם על ידי יושע וזה נכון, כל התוכניות האופרטיביות של צה"ל הן לא תקפות במערך המילואים. יכול להיות שאנחנו נחזיק איזשהו מערך סדיר גדול מאוד ועוד איזה מערך מילואים קטן מתנדב כמו אחת ההצעות, הוא לא יספיק לנו אל מול התוכניות האופרטיביות נכון להיום, מול האויב של היום. אני לא מדבר על מה שיכול להיות שישתנה עוד 10 שנים. כמה מילים לגבי מערך המילואים בתפיסתו של בן גוריון כאבן יסוד. המילואים לא נולד סתם, הוא נולד מתפיסה של מדינה שיש מולה אויבים בהיקף של המעגל הראשון, עם איום פלישה, עם איום כיבוש קיומי, וצורך להיות מסוגל בזמן קצר מאוד לרכז למאמץ עצים מאוד, כוח גדול מאוד, ליתרון מסוים בדגש על בשטח האויב, להעביר את המלחמה כמה שיותר מהר לשטח האויב, וכל זה בזמן קצר מאוד, כי העורף הישראלי, המשק הישראלי, העומק הטופוגרפי והגיאוגרפי הישראלי לא יכולים לשאת בדברים ארוכים, כבדים, יקרים. מזה נולד הפטנט כמו שנאמר פה של מערך המילואים. לכן דבר ראשון הוא לא מוצר חברתי, הוא צורך צבאי של מדינה קטנה שלא יכולה לבנות גם וגם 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 וגם. ולכן הראש היהודי ממציא פטנטים, ובישראל ייסדו את מערך המילואים כמערך עיקרי, עיקרי, ביכולת
ההתקפית הכרעתית של צה"ל ושל מדינת ישראל. אז מה השתנה? האם השתנו דברים בשנים האחרונות? התשובה היא כן, השתנו דברים. אבל לפני שאנחנו שואלים מה השתנה, אנחנו צריכים לשאול האם מצב היסוד של מדינת ישראל השתנה. אני מעריץ גדול של גברת ריקי כהן מחדרה. מעריץ גדול שלה. האמא היהודיה העברייה, יש לה את השכל הישר הכי טוב. כך אני חושב. היא לא משוחדת על ידי אף אחד. אז היא מקטרת ביום על בעיות של יוקר מחיה ובעיות של דיור לילדים ובעיות של יוקר בסופרמרקט וכן הלאה. אבל בערב, כשיושבת מול הטלוויזיה, היא מסמנת עדיין ברשימת הערכים שלה וברשימת עקומת מסלו שלה, שעדיין הערך הכי חשוב לה זה הקיום הבסיסי והפיזי פה במדינת ישראל. זה עדיין הערך הראשון במעלה בקרב תושבי ישראל. ולכן התחום הביטחוני הוא עדיין, אפשר להגיד לצערנו, לא כולנו חפצי מלחמות, גם לא חלקנו, אנחנו עדיין נמצאים במציאות שבה המצב היסודי של מדינת ישראל כנטע זר על ידי הסביבה פה במזרח התיכון, שלא מוכר כתפיסת עולם, גם אם בהסדר כזה או אחר סידרו דברים, המציאות הזאת לא השתנתה. בשנים האחרונות, כמו שנאמר פה נכון, עברנו ממצב של איום פלישות. אין היום צבאות סדירים שמאיימים מחר בבוקר לפלוש למדינת ישראל. זה נכון. אין, הצבא הסורי נעלם. הצבא המצרי נמצא בצד אחד איתנו, כרגע בלחימה נגד הטרור ובלחימה בטרור בסיני. ואין לנו צבאות במעגל ראשון שמאיימים בפלישה. אבל, וזה אבל גדול, האם האיום על קיומה של מדינת ישראל קטן או גדל? אז עכשיו כל אחד יעשה ספקולציות לפי תפיסתו את הכיוון האיראני. אני לא יודע, אני איש צבא. אני מתעסק ביכולות ובכוונות. אני מתעסק באינוונטר ובמודיעין שיש לי שמספר לי על כוונות. האם מדינת איראן היא מדינת סף גרעינית נכון לעכשיו? התשובה היא כן. האם האיום מהבחינה הזאת על מדינת ישראל עלה בשנים האחרונות או ירד? אני חושב שעלה. מתמטי. אפשר, כל אחד לנסח הסכם כזה או אחר, הסדר כזה או אחר, אבל טכנית, טכנולוגית, מציאותית, זה המצב. האם כמות הטילים הלא מדויקים והמדויקים שמקרב חיזבאללה ומתוך עזה החמאסית על מדינת ישראל, כולל הלגיטימציה בהפצצת או בירי על תל אביב ומרכז הארץ כבר בשלב הראשון, האם האיום הזה גדל או קטן? כולנו מתרגלים, אז זה כבר רגיל שיורים על ראשון לציון ומשתדלים לראות אל ירושלים ולא מצליחים, אבל זאת המציאות וגם מכריזים עליה. האם מציאות הטרור השתנתה? ודאי שהשתנתה. נוספה לנו את חזית שלמה בגבול מצרים. אנחנו נוטים לשכוח, אבל רק לאחרונה, לפני שנתיים, לא הרבה זמן, נהרגו לנו 8 אזרחים בכביש 12, כביש טיולים לאילת, ולא כביש פטרולים. בכביש 6 יש לטיולים, והוא הפך לכביש חזית. רמת הגולן הפכה לחזית כמעט פעילה לגמרי כבר. לבנון אנחנו מכירים, ובעצם נשארנו רק עם חזית אחת מול גבול ירדן, שהיא חזית שאפשר לקרוא לה חזית בט"ש. ואת עזה אנחנו גם מכירים, לכן גם איום הטרור עלה. אז זאת המציאות הביטחונית נכון לעכשיו. האם יש אבל איום של אוגדות סוריות שיפלשו? התשובה היא לא. לא בעשור הקרוב. האם עוד עשור יכול להיות שכל המציאות במזרח התיכון תשתנה ויהיו לנו עוד פעם צבאות סדירים מולנו מכל הכיוונים? סוריה החדשה, לבנון החדשה, ג'יאסטן שתהיה לנו ברמת הגולן, שכבר לחלק מהארגונים שם יש טנקים שהם לקחו בשלל מהצבא הסורי. האם זה יכול להיות? התשובה היא כן. כמה זמן לוקח לבנות אוגדה, מישהו יודע? קרוב ל-10 שנים.
כמה זמן לוקח לסגור אוגדה? רבע שעה של החלטה, ומאותו רגע כבר הכל אבסולוט. כמה זמן לוקח לתכנן טנק? אני עכשיו עוסק בתכנון הטנק העתידי של הצבא. 10 שנים. זאת אומרת, אם צה"ל הוא לא צבא בט"ש שעוסק ביום ומחר, והוא לא עוסק בתקציב של מחר ומוחרתיים, אלא באמת צה"ל, גם על רקע יום השואה ואוטוטו יום הזיכרון והעצמאות, הוא באמת הבסיס היחידי שמאפשר לנו לחיות פה במזרח התיכון. מי שחושב שזה לא, אז לא צריך את זה. אבל מי שחושב שזאת המציאות, אז צה"ל צריך לשמר יכולות גם לעוד 10 ו-15 שנה, ולקדם יכולות ולא לשקוד על השמרים. ולכן המציאות גורמת לנו להקטין אולי ולהתאים את הסדק. יהיו פחות אוגדות, ושמעתם שצהל סוגר יחידות ודברים מהסוג הזה. זה לא קשור לבעיות התקציב הספציפיות עכשיו מול מערך המילואים, אבל זה קשור לסדר הכוחות שצריך טיפה להתאים אותו למציאות הנוכחית והעתידית, שהיא טיפה שונה באתגרים שלה. אז אנחנו משקיעים יותר בלחימה בטרור, משקיעים יותר באירועים מתפרצים. להזכירנו, במלחמת ששת הימים היה לנו זמן, היה לנו את ימי הכוננות. כל מערך המילואים יש לו איזשהו תהליך של להתגייס, להגיע לימ"חים, להתכונן מנטלית וכן הלאה. היום אנחנו נמצאים בסוג של אירועים שהוא מגיע מאפס לפיק של 100 בזמן קצר מאוד. לא ניקח את עמוד ענן, תוך יום אתה במציאות. ניקח מלחמת לבנון השנייה, חטיפה, אופ, אתה במלחמה. סוג הזה של האירועים מחייב אותנו באמת שהצבא הסדיר יהיה יותר קופצני, יהיה יותר חזק, וזה מחייב אותנו גם לאיזושהי דיפרנציאציה במערך המילואים, שיכול להיות שחלקו צריך להיות מגויס יותר מהר אפילו, יותר מאומן, לטובת מבצעים שהם שורט אוף מלחמה כוללת, אלא מלחמה מוגבלת בחזית אחת. אבל בגדול, עם הקטנת הסדק, עדיין המילואים הם עיקר כוחו של הצבא, ואני לא נגעתי בשום מילה בהקשר החברתי. ויש הרבה, רק אני חושב שעוד לפני שמגיעים לנושא החברתי, צריך לדבר מה נכון לעם ישראל כדי להגן על מדינת ישראל ותושביה, שזה ייעודו של צה"ל מ-48 בלי שינויים לאורך השנים. אז מה האתגרים למערך המילואים? יש אתגרים, אני חושב שבגדול יש 3 אתגרים. האתגר הראשון הוא באמת לשמר אותם בכשירות גבוהה, וזאת משימה של הצבא. המציאות התקציבית שקשורה למילואים היא לא בגלל, רק בגלל גודל התקציב, אלא היא בעיקר בגלל סוג המטבע גם. התקציב של המילואים הוא הכסף המזומן שיש לצבא בכיס. הימ"מ הוא משאב נזיל, זמין, מזומן. ולכן כשאומרים לצבא לקצץ, אז אחרי שהוא מוריד את האוכל, מוריד את הנסיעות, מוריד את המשכורות, מוריד את הפרויקטים, מוריד כל מה שמקושר בחוזים, אז מה שנשאר לו מזומן בכיס, מה שנקרא out of pocket money, זה בסוף האימונים וקצת כסף של קיום. לכן הדבר הראשון שנפגע תמיד זה אימונים, לצערנו. המטרה של צה"ל היא לא לפגוע במערך המילואים, אלא לשמר אותו בכשירות גבוהה למשימתו. ייתכן עוד פעם ותהיה דיפרנציאציה בין היחידות כפונקציה של הצורך שלהם אל מול התוכניות האופרטיביות. האתגר השני המרכזי הוא האתגר של כולנו כחברה. המילואימניקים הם לא פריפריה, אני כופר בהגדרה הזאת, אלא אם כן פריפריה זה הגדרה חיובית לכל דבר, או הגדרה שהיא רק גיאוגרפית, לא יודע מה זה פריפריה. אם זה הגדרה גיאוגרפית, גם זה נתון למחלוקת. המילואימניקים הם פני העם שלנו, וסך הכל אני חושב שפני העם שלנו, כמו שנאמר פה, אלה שמסביב השולחן שלנו ביום שישי ובחגים, הם מגיעים כי הם חושבים שהם צריכים להגיע, נקודה. עכשיו, למה הם צריכים להגיע? זה חיבור של הבנת החברים, הבנת הצורך הלאומי,
הבנת המשימות הצבאיות, תפיסת עולם. זה שבשנים האחרונות יותר ויותר מילואימניקים הם מהמתנחלים ומההסדרניקים, זה לא נקודת זכות לחברה הישראלית. זה שהיחסים בחברה, שהנטל בחברה הוא לא מתחלק בצורה סטטיסטית לפי סוגי האוכלוסייה שלנו, זה לא דבר שצריך להתגאות בו. אני רוצה להיות, אני רוצה לראות את אותו יחס של אנשים במילואים, של קיבוצניקים, אנשי עיר, אנשי ספר, אנשים דתיים, אנשים חילוניים, זה לא רלוונטי בכלל. לפי אותה יוצגיות, וזה גם צבא. בהקשר הזה של חברה, אני אומר לכם שאנחנו בבעיה קשה. בעיה קשה מאוד. זה שאני צריך לשמוע בגלי צהל, מתוך הפרסומות, במקום פרסומות על קולה וקינלי, חצי מהפרסומות על תאונות דרכים ועל העובדה שאנחנו אסור לנו לפטר אנשי מילואים, תוך 30 יום מהצו קריאה ובמהלך המילואים, תשימו לב על מה אנחנו מדברים. יש היום פרסומת כבר 4-5 פעמים בגלי צהל, שאסור לישראלי לפטר פועל שלו, עובד שלו במסגרת המילואים או 30 יום אחר כך, וחריגים בוועדה במשרד הביטחון. זאת הבעיה שלנו. הבעיה שלנו זה לא התגמול פה, התגמול שם. הבעיה שלנו שהחברה שלנו היא הפכה להיות, כמו שנאמר פה, חברה שיותר חומרנית, ואלה שלא עושים מילואים, ביחד עם העובדה שהם גם לא עושים מילואים, לאט לאט מתרחקים מהכרת עושי המילואים. זאת הבעיה. וזאת בעיה גם של הממשלה, אבל זאת בעיה גם של השכנים מקומה ג' ושלי מקומה א' ושל כולנו. ולסיום, משפט אחד על תפקידו החברתי של צה"ל, אולי אם תרצו נדבר על זה בהמשך. היום בבוקר היה טקס קטן בהשתתפות הרמטכ"ל בתל השומר, בבסיס קליטה ומיון בתל השומר. בטקס הזה נכחו 500 אזרחים. המשותף לכולם היה שכולם חייהם ניצלו מסרטן בגלל תרומת מוח עצם שצה"ל הכניס כחובה שהיא זכות, או כזכות שהיא חובה, בשרשרת החיול שלו. 500 איש. התחלנו את זה לפני כמה? 3-4 שנים. זהו. אז יש הרבה מה לעשות בתחומים האלה. מה? 100. לא פחות מ-100. כן, אבל לכן אמרתי, זה זכות שהיא חובה וחובה שהיא זכות. אין, אנחנו אפילו לא מכניסים את זה לסטטיסטיקה. זה גם פני החברה שלנו, וזה גם פני הצבא, ואני חושב ש... זה האתגר האמיתי שיש לנו, לא במילואים, האתגר הוא לא של מערך המילואים, האתגר הוא של המערכת החברתית שלנו, ביחסים שבין אדם לחברו, וביכולת שלנו לכלכל ולנהל את הנטל בצורה שוויונית, ולהכיר ולהוקיר את מי שצריך. תודה. תודה רבה.